אתה עושה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. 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 יופי. היי, מה עכשיו? תמר. וזה מה היה? זה... תגע, כל אחד שיקח את המבוא. אתה יודע מה היה? היה טוב משווה לפני שבוע. לא הגעתי לעידה באותו לילה, והיום זה היום הראשון של חודש אדר. אמרתי, יוקיי, ביחד. ומי שנכנס אליו, מלמיד בשמחה. יאללה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. הוא עומד. יאללה, עוגיות. עוגיות. ארוך. אני רוצה לנת אותו? כן, אני רוצה לנת כולם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן! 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 לא רואו, זה מיני זונות. הלאה, גרעינים. גרעינים. או בוטנים, או מה שלא יהיה. גרעינים, זה דורפי אדמה, תעביר. רגע, אני עשיתי את המח. קדימה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. זהו, כל הברכות גמרנו, עכשיו תפרקו את זה שם. תפסיק. חברים, קצת מילות תורה. רגע, לא, שהוא יברך את האדם. רגע, בוא.